שלום לכיתה י"א היקרות. אז היום בשיעור שלנו אנחנו בעצם מתחילות ללמוד על מלחמת העולם השנייה. זה שיעור שעבר סיימנו לדבר על המדיניות של היטלר והמפלגה הנאצית משנת 33 שהוא עלה לשלטון עד שנת 38. כל הדברים שהוא עשה, את המפנה וההסלמה בשנת 38 וב-39 פורצת מלחמת עולם. אז היום אנחנו קצת ננסה רגע להבין מה זה המלחמה הזאת, מי השתתף בה, מי לא השתתף בה, וכולי וכולי. אז הנה, בואו נתחיל. רגע, משתפת מסך. הנה. יופי. טוב, מלחמת העולם השנייה. אז קודם כל, מהי מלחמת העולם השנייה? בואו רגע נתאפס על מושגים, ניישר קו בעניינים האלה. רגע, למה זה תקוע לי? אוקיי. מהי מלחמת העולם השנייה? בין השנים 1939 עד 1945 מתחוללת מלחמת העולם השנייה. הזירה המרכזית במלחמה היא יבשת אירופה, אך היא התנהלה על פני כל 5 היבשות, ובייחוד באפריקה ובאוקיינוס השקט. זוהי המלחמה הגדולה והקטלנית ביותר שידעה האנושות אי פעם. במהלך המלחמה ביצעו הנאצים את השואה. אוקיי, אנחנו נחזור על זה הרבה, כי ממש חשוב להבין את זה. מתחוללת בעולם מלחמה קשה, הרבה חיילים, הרבה טנקים, הרבה פגזים. תוך כדי השואה, בשקט, היטלר עושה את השואה לעם היהודי. אבל המלחמה, היטלר מנהל מלחמה מול הרבה מעצמות. בשקט הוא גם עושה את השואה. בשיעורים הבאים אנחנו נלמד רק על מלחמת העולם השנייה, על הזירות השונות, על הקרבות השונות, הטקטיקות. כשנסיים ללמוד על מלחמת העולם השנייה, בעצם נחזור שוב אחורה לשנת 39 ונדבר על מה קרה בשנים האלה ליהודים תוך כדי, בשואה. בסדר? כשבעצם מתחוללת מלחמה בעולם, מה קורה ליהודים פה בשואה. אז בשיעור הזה אנחנו מדברים רק על מלחמת העולם השנייה. אוקיי? אז בואו נמשיך. אז מי המצדדים הלוחמים? הצדדים בעצם במלחמה זה מדינות הציר, אנחנו קוראים להם גרמניה, כמובן עומד בראש, שאיטליה ויפן חברו לגרמניה, הם מדינות הציר, ויש לנו את בעלות הברית. בעלות הברית זה קצת יותר מורכב, למה? כי בהתחלה היה את בריטניה וצרפת בלבד. רק בריטניה וצרפת הם אלה שעמדו כנגד גרמניה, אוקיי? מאוד מהר בתחילת המלחמה צרפת נכבשת, אז היא עוברת בעצם למדינות הציר, ואחר כך ברית המועצות מצטרפת ללחימה ב-41, וגם ב-41 ארצות הברית מצטרפת. כשבסוף מי שמביס את היטלר זה בריטניה, ברית המועצות וארצות הברית. ולכל הצד הזה קוראים בעלות הברית. אנחנו עוד נחזור על זה, לא להיבהל אם דברים לא מסתדרים. אוקיי, אז הרקע למלחמה, כמו שאנחנו יודעות, זה עליית היטלר לשלטון, עליית המפלגה הנאצית, האידיאולוגיה הנאצית, שבעצם מחלקת את העולם לגזעים, והיטלר רוצה להגשים את החזון הזה. חשוב לדעת, עוד לפני המלחמה, עד שנת 39, עד שנת 1939, בעלות הברית, בסדר שאני מזכירה שזה בריטניה וצרפת באותו רגע, נוקטות במדיניות פייסנית ביחס לגרמניה. מה זאת אומרת? המטרה למנוע בכל מחיר את פריצתה של מלחמת עולם נוספת. אוקיי? בעצם בריטניה וצרפת מתעלמות מהפרות חוזרות ונשנות של הסכמי ורסאי, ואף חותמות על הסכם מינכן. אוקיי? הסכם אי לוחמה במסגרתו מסרו את צ'כוסלובקיה לגרמניה תוך התחייבות של היטלר שזוהי דרישתו הטריטוריאלית האחרונה. אוקיי? בעצם מאז שהיטלר עולה לשלטון הוא שם פס על העולם. הוא מתחיל לאמן את הצבא שלו למרות שאסור, יש לו הגבלה על הצבא, הוא מתחיל לייצר נשק בכמויות, טנקים, הוא מתחיל להתקדם. עכשיו העולם יודע את זה, הוא לא כל כך, הוא קצת מנסה להסתיר את זה, אבל אנשים יודעים שהיטלר מתכונן למלחמה. ובריטניה וצרפת שהם כל כך בטראומה עדיין, ממלחמת העולם הראשונה, הם עוד לא השתקמו מזה, הם רק שומעות המילה מלחמה, הם נהיה להם חום, אז הם כאילו רואות את מה שהיטלר עושה, ואומרים, בסדר, נשתוק לו עכשיו, הוא לא באמת יעשה מלחמה, אם נשתוק, כנראה שזה, הוא לא יממש את כל הרצון הזה. אז הן בפועל שותקות, הן לא עושות שום דבר, הן מאוד פייסניות כלפי מה שהיטלר עושה, דבר מאוד מסוכן,
אוקיי? אנחנו רואים לאן זה ממשיך. בעצם יש את הסכם מינכן, שבעצם בריטניה וצרפת חותמות עם היטלר על זה שהם לא ילחמו בו, והן נותנות לו את צ'כוסלובקיה, הוא מאוד רצה את צ'כוסלובקיה, אני מזכירה לכם, הוא כבר לקח את אוסטריה בשקט ושקט, והוא מאוד רצה את צ'כוסלובקיה, אז הם חותמים איתו על צ'כוסלובקיה, ואומרים לו, אבל היטלר, זהו, טוב, זה ההסכם האחרון, זה השטח האחרון שאתה לוקח, הוא אומר להם כן, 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 ואנחנו ממשיכות הלאה. היטלר, לפני המלחמה, כן? שימו לב, אנחנו עוד לא פרצה המלחמה, הוא חכם מאוד, הוא רוצה לוודא שהמלחמה הזאת הוא מנצח בה. אז לפני המלחמה אמרנו, הוא חתם עם בריטניה וצרפת, פה, נכון? הסכם מינכן, על אי לוחמה, אוקיי? וזה צד אחד, הוא אומר, הנה, הרגעתי את צרפת ובריטניה, הם כרגע לא ילחמו בי. הוא חותם עם ברית המועצות, שזה, גרמניה וברית המועצות זה האויבים הכי גדולים. העולם בהלם, ב-23 לאוגוסט ב-1939, לפני פרוץ המלחמה, ממש ימים ספורים לפני תחילת המלחמה, חתמה היריבה הגדולה ביותר והשנואה ביותר של גרמניה, ברית המועצות, על הסכם אי לוחמה עם היטלר. ההסכם זה הפתיע את בעלות הברית מאוד, בסדר? בעצם בהסכם הזה מבטיחות המעצמות, בעצם ברית המועצות וגרמניה, שהם לא ילחמו אחד בשני במשך 10 שנים. אוקיי? היטלר בעצם דואג שיבואו אליו גם מברית המועצות וגם צרפת ובריטניה, אז הוא אומר, רגע, אני אעשה סדר, הוא עושה את ההסכם עם ברית המועצות, ש10 שנים הם לא ילחמו, כשברור שמתי שהם ילחמו, אבל כרגע אנחנו לא נלחמים, סבבה? כאילו, בסדר, נשים אתכם רגע על אש נמוכה, אבל העולם בהלם, כי רוסיה, כאילו ברית המועצות וגרמניה, הם אויבות חבל על הזמן, כאילו, בטירוף, בסדר? ופתאום הם חותמים על הסכם, למרות שכן, בואו, זה הסכם שמועיל לשני הצדדים, גם להיטלר וגם לברית המועצות. ברית המועצות אומרים שיש להם שקט, עכשיו 10 שנים יכולים לייצר מלא נשק, לאמן הרבה צבא, והיטלר יודע שלא יבואו אליו מהצד הזה. אוקיי? יש חלק סודי להסכם ריבנטרופ-מולוטוב, שזה בעצם שכשהם חתמו המעצמות על כיבושה של פולין וחלוקתה ביניהם, בסדר, ברגע שהם כובשים את פולין, שימו לב, אנחנו נחלק את פולין, חצי לרוסיה וחצי לגרמניה. אוקיי? כל זה פה באמצע, למרות את הפס האדום והפס הירוק, כל זה באמצע היה פולין. אבל ברגע שפולין נכבשת, שעוד רגע נלמד על זה שהיא נכבשת, בעצם מראש גרמניה וברית המועצות מחליטות שכשנכבש פולין, כשגרמניה נגיד יוצאת לכבוש את פולין, אז נחלק את זה חצי לנו, חצי לברית המועצות וחצי לגרמניה. שימו לב איזה חוצפה. כמובן, כמו שבטח ניחשתם, כפי שהתברר מאוחר יותר, היטלר לא התכוון לקיים אף אחד מההסכמים עם בעלות הברית, עוד בזמן חתימתן. ההסכמים נועדו לאפשר להיטלר לקנות שקט זמני ולשפר את נקודת הפתיחה של גרמניה בזמן המלחמה, תוך הבטחת אי התערבותן של בעלות הברית. אוקיי, בעצם פה יש לנו תמונה של ההסכם של ריבנטרופ-מולוטוב, שזה גרמניה וברית המועצות, פה יש לנו את היטלר וצ'מברלין, ראש ממשלת בריטניה, לוחצים יד בעת חתימת הסכם מינכן. זה עד כאן. אז בואו עכשיו בעצם נתחיל את המלחמה, אוקיי? בעצם ב-1939, ממש ימים ספורים אחרי שהיטלר חותם על הסכם ריבנטרופ-מולוטוב, הצבא הגרמני מתחיל במלחמה, והוא פולש, מה המקום הראשון שהם עושים? כיבוש פולין. אוקיי? גרמניה פלשה לשטחה המערבי של פולין בהפתעה. במקביל, ברית המועצות פלשה לשטחה המזרחי, בהתאם להסכם ריבנטרופ-מולוטוב, נכון? הם אמרו ברגע שנכבוש את פולין, כנסו אתם מהצד הזה, אתם קחו את זה, אנחנו ניקח את זה. בתגובה לזה שהיטלר פלש לפולין, צרפת ובריטניה קמות ואומרות, אנחנו מכריזות על גרמניה מלחמה, והן מתחילות להתארגן למלחמה, אבל בפועל הם לא תקפו אותו. בסדר? שזו תקלה רצינית, הם כאילו אומרים, אנחנו מכריזים עליך מלחמה. אוקיי, אבל היטלר לא שם עליהם, וממשיך בכיבוש המסיבי את פולין. בסדר? שימו לב, הנה פה למטה, הצבא הפולני לחם לחימה עיקשת, אך חסרת סיכוי, תוך שבועיים נכבשה עיר הבירה ורשה, ב3 שבועות לאחר מכן נכנעה פולין כולה. אני לא יודעת אם יש לכם אפילו מושג, פולין היא ענקית, בסדר? ארץ עצומה בגודלה, ותוך חודש היא נכבשת, בסדר? תוך פחות מחודש, זהו, גרמניה שולטת שם, והכל קורה כל כך מהר, כשבעצם
בריטניה וצרפת אומרים, אנחנו מכריזים מלחמה, אבל הם כאילו רק אז התחילו להתארגן, וזה, כאילו, חברים, היטלר עוד רגע כאילו כובש את העולם, אוקיי? זה לגבי זה. עד כאן, בסדר? למדנו בעצם על בעצם תחילת המלחמה, על זה שהיטלר כובש את פולין, בסדר? למדנו כמובן על ההסכמים שקדמו למלחמה, וזהו, עד כאן להיום, בנות יקרות.